Erev Tov, but I will go on in French now. Je voudrais tout d'abord adresser mes très chaleureux remerciements à l'initiative de Genève pour cette rencontre courageuse, puisque centrée sur la question sans doute la plus difficile du conflit israélo-palestinien et du conflit israélo-arabe. אם כן, אני רוצה קודם כל להודות מקרב לב ליוזמת ז'נבה על המפגש הערב, מפגש אמיץ, כי הוא בעצם מטפל בשאלה אולי הקשה ביותר של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, הישראלי-ערבי. Je veux redire l'admiration personnelle que je porte comme tant de citoyens du monde, tant de membres de la communauté internationale aux promoteurs de l'initiative de Genève et au contenu de l'initiative elle-même, qui est peut-être un des exemples les plus convaincants dans l'histoire de mobilisation des sociétés civiles, de part et d'autre, mais aussi ensemble, pour faire bouger les lignes, offrir des propositions pour la solution d'un des conflits les plus longs, les plus douloureux, les plus centraux de l'histoire contemporaine. אני מבקש לומר שוב עד כמה באופן אישי אני מעריך את האנשים של יוזמת ז'נבה. אני יחד עם אזרחים רבים בעולם וחברים רבים של הקהילה הבינלאומית, אנחנו מעריכים את מקדמי היוזמה הזו, שיש בה תוכן פנטסטי, שהוא אולי מופת משכנע ביותר, או המשכנע ביותר בהיסטוריה, של התגייסות של החברות האזרחיות משני צידי המתרס, אבל גם הרצון לעשות יחדיו דבר מה ולהזיז את הקווים, להציע הצעות על מנת להגיע לידי פתרון של סכסוך, אחד הסכסוכים הארוכים ביותר והכואבים ביותר והמרכזיים ביותר בהיסטוריה בת זמננו. Je veux donc à nouveau remercier l'initiative de Genève de nous avoir associés à ce projet, de m'y avoir invité à m'exprimer aux côtés de Yossi Beilin et de Rafik Hosseini et de pouvoir le faire en français. אני אם כן רוצה שוב להודות ליוזמת ז'נבה שקרבו אותנו לפרויקט שלהם. אני רוצה להודות להם על כך שהזמינו אותי לדבר כאן לצידם של יוסי ביילין ורפיק חוסייני, ואני גם מודה להם שמאפשרים לי לעשות זאת בצרפתית. Alors la France exerce en effet jusqu'à la fin de l'année, c'est-à-dire plus pour très longtemps, la présidence de l'Union européenne, mais je n'aurai pas la prétention de m'exprimer au nom de l'ensemble des Européens sur un sujet où il peut y avoir plus que des nuances entre les 27 États membres et en tout cas pas forcément un total consensus sur l'ensemble des éléments. צרפת מכהנת עד סוף השנה הזו, כלומר כבר לא הרבה זמן, בנשיאות האיחוד האירופי. אני לא אתיימר כמובן לדבר בשם כל האירופים על נושא שבו יש יותר מניואנס אחד ויש גוונים ודעות שונות בינינו. על כל פנים, מה שברור שסביב הנושא הזה אין בינינו בהכרח קונסנזוס מוחלט. L'initiative de Genève est dans son rôle en entretenant le débat citoyen en cette période électorale en Israël, en remettant la question du processus de paix au centre de ce débat et en éclairant les choix qu'aura à faire la population de ce pays le 10 février prochain. En même temps, on comprendra que pour les mêmes raisons, je veux dire la campagne électorale en cours, je m'exprime en tant que représentant étranger dans ce pays avec une certaine prudence dans mon propos. אם כן, יוזמת ז'נבה ממלאה את תפקידה בכך שהיא מזינה את השיח האזרחי בתקופת בחירות זו בישראל, בכך שהיא בעצם שמה שוב ונותנת שוב תוכן לשאלת תהליך השלום ושמה את תהליך השלום במרכז השיח הציבורי. היא מאירה את ההחלטות שהאוכלוסיות תצטרך לקבלנה. בו בזמן אתם יכולים להבין שמאותן סיבות, כלומר בגלל מערכת הבחירות המתקיימת, אני כנציג מן החוץ, כנציג זר בארץ זו, אני כמובן אדבר בזהירות רבה. D'ailleurs, de façon générale, notre position, je veux dire en général, position des Européens, est qu'il appartient en priorité aux parties de négocier et de dégager entre elles des solutions, la communauté internationale pouvant accompagner, faciliter les choses, mais en aucun cas imposer la paix. וכך שגם בעצם באופן כללי
עמדתנו היא שמי שצריך לנהל משא ומתן, למצוא פתרון בסכסוך ובנושאים הללו, מי שצריך לעשות זאת קודם כל וראשית לכל הם הצדדים הנוגעים בדבר. הקהילה הבינלאומית יכולה ללוות, יכולה לעזור, אך בשום פנים ואופן איננה יכולה לכפות שלום. D'un autre côté, c'est sans doute sur la question de Jérusalem que la communauté internationale est la plus fondée à intervenir, c'est-à-dire à être associée à un moment donné, sinon à la définition d'une solution, du moins à sa mise en œuvre dans le temps. Et ceci pour des raisons historiques et juridiques qui tiennent aux conditions même de la fondation de l'État d'Israël et à la genèse du conflit israélo-arabe et sur lesquels je vais revenir parce que je crois qu'il est important de les rappeler. מצד שני די ברור ששאלת ירושלים היא בעצם הסוגיה ובה לקהילה הבינלאומית יש בהחלט צורך והצדקה צידוק להתערב בה כדי לנסות באיזשהו רגע להיות שותפה להגדרת פתרון בירושלים או לפחות בהפעלת פתרון בירושלים לאורך זמן, וזאת פשוט מסיבות היסטוריות ומשפטיות שקשורות פשוט לתנאים של הקמתה של מדינת ישראל ולכל ההיסטוריה והתחלת ההיסטוריה של הסכסוך הישראלי ערבי, ועל כך אני עוד ארחיב את הדיבור כי נראה לי שזה דבר מאוד חשוב.